שלום! המדריך! הילדים כבר מוכנים? לכולם יש זכוכית מגדלת? לא זכוכית מגדלת אמיתית. זכוכית מגדלת דמיונית. קדימה ילדים ביחד! כולם להוציא את זכוכיות המגדלת שלהם, לקרב לעין קרוב קרוב, להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה. חוקר אמיתי חוקר תמיד את הפרטים הקטנים. את, כל הכבוד לך, ואתה מצוין. אתם תהיו חוקרים מצוינים. המשימה הראשונה שלכם היא להכיר את עולם המים, ובמיוחד את הדולפינים. הדולפינים חיים בלהקות ונחשבים לאחת החיות החכמות ביותר בטבע. דולפינים גם משמיעים צלילי קליק שונים. באמצעות הקליקים הללו, הדולפינים מנווטים את דרכם ומוצאים מזון במים. הדולפין נחשב לחיה ידידותית לאדם. הדולפינים מסוגלים לחקות קולות, בעיקר קולות של שריקה. בואו ננסה לשרוק ביחד. מוכנים? 3, 4 ו... יותר חזק! מצוין! אתם ממש דולפינים למופת! תלטפו את הדולפינים, תלטפו אותם את המסך, תלטפו אותו כאילו במסך. יופי. איפה הגוף שלך? מה קרה לגוף? כן. וכולם שוחים בדולפינים. וכולם לשחות עם הדולפינים. יופי, חזק לשחות ולעשות פלום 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 פלום. תלטפו את הדולפינים, תלטפו אותם. דולפין, איזו חיה מדהימה. אבל יש עוד המון חיות נוספות מדהימות בעולם החי. אתם מכירים חיה שיש לה אף ארוך במיוחד? שמיל? גיל? ביל? פיל! נו, ברור! כל הכבוד לכם! מצוינים! אז איזו חיה זו הייתה? וואו! איזה קול חזק וברור יש לכם! ממש כמו שאגה! אתם מכירים חיה ששורגת? אריה! נכון מאוד! בואו כולכם ביחד! תשאגו איתי! אתם מוזמנים להצטרף אליי לספארי באפריקה. נפגוש שם פילים ואריה. תראו איזה חמוד. בואו נלטף אותו. בואו אתם. חמוד. איזה אריה חמוד. ותלטפו. חמוד. חמוד. איזה... לא לטף אותו, נלטף את האריה. חמודי. אנחנו מעפילים עליהם.
הרבה יותר כיף לרחף בחלל. בכדור הארץ יש את כוח המשיכה, אתם זוכרים? ניוטון, תפוח, כוח המשיכה. אאוץ', אח, איי, אאו, אח. אאוץ'. המדריך צודק, בחלל אין כוח משיכה, ולכן אנחנו יכולים כולנו ביחד לעוף כמו סופרמנים. יהו! ותעופו עם הרגליים גם, עם הרגליים. תעשו להם רוח, תעשו להם רוח. פו. תסתכלו עליי בנות, עליי, תסתכלו עליי. ידיים למעלה גבוה. כן. וואו. וואו. סופרמן. וואי. ולעוף, חבר'ה, לעוף. יפה. תסתכלו למטה, תעשו שלום לאנשים למטה, תעשו להם שלום. וואו. תסתכלו אחד על השני. לעוף, כולם. תעשו שלום. תסתכלו עליי, כולם, חוקרים נפלאים וצעירים שלי, כל הכבוד לכם. חקרתם היום את עולם המים, עולם החי והחלל. וגם את עולם הקולנוע. נתראה בסרט הבא! ביי! ביי!